Праздник Ханука, да, это праздник чуда, праздник света. И в каждом из нас есть частичка света в нашем сердце, в нашей душе, которая помогает нам пережить всевозможные трудности в жизни. Вот. И этот свет, он как бы освещает и других людей, которые находятся рядом с нами. И кроме того, что у нас есть как бы внутренний свет, есть свет, от которого мы греемся, который согревает нас. Это наши друзья, наша семья. И как бы и Кило Томхот, вот, общественная община наша, да, она помогает нам, согревает тоже наши сердца. Вот, помогает сохранять радость жизни. И поэтому я благодарна Кило Томхот, благодарна вам, что вы присоединились к этой программе. Желаю вам счастья, здоровья, всего самого лучшего. Стави! Петя, нахиот копай! Гади, нахиот копай! Олег, Лоси, Яков! אז זו הזדמנות להגיד תודה לצוות שלנו, שמלווה אתכם ואותנו. ואורלי! תודה. והזדמנות זו... תודה רבה לאלנה, מנהלת מחלקת קשישים, אגף הרווחה, עיריית אשקלון. הם השותפים המרכזיים והעיקריים שבלעדיכם אנחנו... נכון? אלנה. אתם השותפים העיקריים שלנו והתומכים שלנו. גם אתם הקהילה התומכת שלנו. תודה. תודה רבה. הפכנו ככה למסורת ולטקס את ההזדמנות להגיד תודה למתנדבים שלנו. אז אני מזמינה, האמת שזה התנדבות זה בהחלט ערך מאוד משמעותי. שלטענתנו וגם על פי מחקרים מעיד שמי שמתנדב אז... Говорят по-русски, иврита не знают. Так сложилось.
Все эти люди, которых мы вызывали сегодня на сцену, вы по голосу их знаете, но вы их не видели в лицо. Сегодня мы вам их представили. Эти люди делают огромную работу, помогая нам, потому что у нас физически нету времени и звонить, и помогать людям. Поэтому эти люди делают свое свободное время эту работу. И большое им спасибо. Акшава неагид баеврит гамкен шекулям мевиним альмани дибарти. Коля анашим аэлю, шеайом незмину лебама, זה אנשים שמאוד עוזרים לנו, ובזמן פרטי שלהם עוזרים לנו להודיע לאנשים, לשאול אותם מה נשמע. זה עזרה מאוד גדולה בשבילנו, ותודה להם על העבודה שהם עושים. קודם כל תודה רבה לכם, להקת חוף ימים, יישר כוח. אחת הלהקות הוותיקות בעיר אשדוד, שנתבה כבוד, ושכל שהם מתבגרים, הם שרים יותר טוב, יישר כוח. אני באתי, יש פה את אורלי וגלי, נכון? ואתם קהילות תומכות. ושמעתי שלפני שהגעתי, גם העניקו תעודות למתנדבים מעל גיל 80. בעזרת השם מי ייתן, וכל שנה נעלה בגילאים ונחלק תעודות גם עד 120. אני רוצה לאחל לכם, שיהיה לכם חג שמח. חג שישרה בריאות, אור והמון אהבה. אוהב אתכם, חג חנוכה שמח. תודה. במובנים ההם בזמן הזה מה אוסור ישועתי לך נא לשבחתי כאן בתפילתי ושר תודה נזבח לעת הכי נמדבח מצער המנבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח יוונים נקבצו עליי אזי מחשמונאים וכזו אומו מגדלי וטימו כל השמנים ומנותר קנקנים אסתנס לשושנים בין הבינה ימי שמונה קבו שירו רננים כולם פה וכל השאר המכובד שהגיע לחגוג את חג החנוכה יחד איתנו אני אורלי, אני רכזת קהילת תומכות אשקלון עמותת מטר, ויחד איתי נמצאים הצוות היקר שאותו אתם מכירים שמגיע לכם הביתה ומצלצל לכם אני וגם מחנכה אותו אגם נשקף אותו ענוך ביום קמים מותר לאהוב את הדברים אשר לתך אינך מול חלון
Thank you.
איזה כפר, לא ראינו